אז שלום חברים, כאן והיום אני אעשה עוד סרטון על מיינקראפט, אז בואו נתחיל. אז היום אנחנו משחקים במיינקראפט. בואו ניכנס לעולם המוכר, העולם האהוב שלנו. חושך. אוף, יופי. אז כפי שאתם רואים, אני כבר בניתי פה כמעט עיר, כאילו גן חיות, בית תחתי ובית בצורת כלב. אז מה המבנה? אני תכננתי לעצמי שהיום אנחנו נבנה כלי רכב אולי, או כל דבר שאנחנו רוצים במיינקראפט. או שם נבנה שבילים כאילו שנעשה את זה כמו עיר. אז שביל. אז התחלנו לבנות שביל. זה שביל. ופה אנחנו נשים מדרגות כאלה. פה עכשיו אנחנו שמים מדרגות. ואז אנחנו עולים. ויש את גן חיות שלנו. עשינו גם פה מדרגות. וגם פה מדרגות. ואז עולים ומטפסים. רגע נשים פה. וככה. ואז עולים ומטפסים. נשים פה שער שספיידר לא יפרוץ לנו למקום המחיה של החיות. זה האמת היא לא מקום המחיה שלהם, אבל ככה אני קורא לזה, גן החיות. טוב, פה זה תהיה כניסה. לא ככה. מה עושה פה שט של גן חיות? פה אני שמתי שתי שלטים. גן חיות. אני שנייה חוד. אז חזרתי אליכם. בואו היום נבנה שביל. ששמו לבנות עכשיו את השער, בואו נבנה שביל. אז הנה, התחלנו אותו כבר. ראיתם? כאילו, הכל נכסה בשביל. כאילו בשבילים, לא אדמה וזה, זה מגעיל. לא מגעיל, אבל נעשה כל שביל שכאילו יהיה מכוסה כזה בשביל תרבותי כזה. ונשים אורות. נשים בנסים. קיצור, הפרק הזה יהיה פרק מאוד מעניין, אני חושב. שכאילו אנחנו בונים את העיר שלנו. את העיר שאנחנו רוצים. את זה בונים. אז קיצור, אני עשיתי פה את זה. פרח. לא להפריע לנו. שים פה עוד קצת. היום אולי חבר שלי מגיע ואני אעשה את הסרטון שאני נמצא איתו במיינקראפט בעולם הזה. ואנחנו נעשה אולי היום בניית בית עוד אחד. שיהיה לנו בניית קריון אולי. כן, בניית קריון. אנחנו נעשה בניית קריון אולי. לא מבטיח לכם. אני אולי לא בטוח שהוא יגיע. אני צריך לברר את זה. ואם הוא בכלל יסכים לעשות איתי סרטון. היי, פרח. יואו, כמה הרבה שבילים. כמה הרבה שבילים.
נעשה בפינת הרחוב פנסים כאלה. כאילו זה לא רחוב, אבל דמוי. עשינו דמוי רחוב. כאילו, אז זה שבילים. היי, פה לא עשיתי. יופי. נעשה גם פה. אולי נתקשר לשאול את חבר שלי אם הוא מסכים לעשות סרטון. אז שנייה, אני חוזר אליכם. אז חזרתי אליכם, הוא צריך לשאול את ההורים שלו. חבר שלי צריך לשאול את ההורים שלו, קוראים לו דרך אגב פלד. אז הוא שואל את ההורים שלו ואני חושב שהוא יגיע, כי מה הבעיה להגיע אל יואב? רגע, זאת קיצר העיר שלנו זה זאת. עיר יחסית קטנה, אבל נבנה עכשיו את הקריון אולי. נתחיל אותו ונמשיך אותו עם פלד. אז בואו ניקח חומרים, אני אחזור אליכם. אז חזרתי אליכם. ובואו נמשיך. אז קודם כל אנחנו צריכים למקם לנו מקום די גדול, יחסית. הקריון יהיה קצת רחוק מהבית. שכאילו, כמו שלפעמים שאתם נוסעים לקריון, זה רחוק, נכון? אז נעשה אותו קצת רחוק. לא כל כך הרבה, שלא נאבד את כל הדרך. אז דבר ראשון, אני גם מלמד וגם עושה. אז דבר ראשון, עושים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 לרוחב. ועכשיו לאורך 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. וככה על 10 ו-12. נפרק קודם כל את כל העשב שיש פה. עשב וצמחים. אם אתם רוצים, אתם יכולים לבנות כל קריון שאתם רוצים. אם אתם רוצים בכלל לבנות קריון. 10 וככה. אבל אל תחשבו עכשיו שאנחנו מיד עושים את הרצפה. לא ולא. קודם כל כותבים את הפרחים. קודם כל אנחנו עושים את הפרחים כי זה מפריע בהמשך לרצפה. אז דבר שני זה מה שעושים חלונות. אז חלון פה. נעשה חלון די גדול כי זה האמת קריון. הקריון יהיה לפחות גובה של 20 בלוקים, 30. חלון כזה. חלון כזה. שוב גם חלון כזה. ושוב גם חלון כזה. עכשיו לאחר שגמרנו לשים את החלונות, פשוט מקסים את זה. אני אחזור עליכם שאני אסיים את זה. אז חזרתי לכם, כפי שאתם רואים אני סיימתי את זה. יוצא קריון די קטן אבל זה לא כל כך משנה. אז בואו נתחיל לעשות את הדלת. דבר ראשון, אז הרצפה תהיה אני חושב כזאתי. אז נעשה קודם כל את הרצפה לפני הדלת. רגע, נשים את זה עכשיו. זה קצת קשה.
או עכשיו אנחנו צריכים לשים מדרגות. כל העניינים האלה. מדרגות. עכשיו נשים את הדלת. עכשיו בואו נתחיל כבר לשים את הרצפה. ויצפוש. אז הרצפה תהיה בגוון של עץ כזה, ואני אחזור לכם שאני אסיים אותה. אז חזרתי אליכם, והנה הרצפה, השלמתי אותה. אז יש לילה, בואו תראו קסם איך הופך להיות בוקר. הנה, עשיתי קסם עשיתי. ראיתם? לא שיניתי כלום. יאללה, בואו נעשה סולם לקומה הבאה. אז הנה עשיתי סולם. כאילו עשיתי סולם לא רק לקומה הבאה אלא גם לקומות הבאות. בקירה אני אעשה לפחות איזה 3 קומות. אז בואו נתחיל לכסות את זה. אני אחזור לכם שאני אעשה את החולנות ואת הכל. אז חזרתי אליכם. והנה סיימתי לבנות את הקומה השנייה. בואו עכשיו נעשה כאן תורג'ים. אז נעיר את למעלה. נעשה ככה בלמעלה. ללמעלה נעשה הרבה תורג'ים. זה יהיה כזה נחמד, כזה מלוני, קריוני. בטעות עשיתי בית מלון, סתם לא. זה קריון. או שאולי באמת נעשה בית מלון. וואלה, באמת עשיתי את זה כמו בית מלון. כן, בואו. החלטתי, שיניתי. עכשיו אנחנו עושים בית מלון. תשכחו מקריון. אנחנו עושים בית מלון. אז בואו נעשה דוכן הקניות. What the fuck is this? דוכן נעשה פה ונשים וילג'ר. כאילו נשים דט שזה יהיה כזה סגור. שים דט כזאתי לבנה נעולה שאף אחד לא יכול להיכנס חוץ ממני. נשים פה תורג'ים בשביל הווילג'ר המסכן שיעבוד עכשיו, ושיקבל מוכרים. עכשיו נשים פה את הווילג'ר. אני מקווה שזה וילג'ר. יופי. טוב, תענה לך וילג'ר במילות מוכר. ויאללה ביי. סגרתי אותך. היי וילג'ר, אפשר לקנות? איזה עיניים ירוקות. יצא חרוז. טוב, נשים פה את החלונות שהוא לא יכול לברוח. אז בואו נעלה לקומה השנייה. עוד לא סיימתי לשים פה תורג'ים. מה אני בורח? אני לא מבין. טוב, נשים על זה תורג'ים שזה יהיה כזה מואר. כאילו שזה במעגל, שזה יהיה כזה בוער באש. סתם זה לא אש, זה תורג'. טוב, נשים גם למטה.
הנה, כל המקום פה מואר תורג'ים. אז בואו נעלה לקומה השנייה. ובכן, הנה הקומה השנייה, שתיבנה עוד מעט קומה שלישית. היא תהיה גבוהה, ואז נסיים את הקריון ואת הפרק. אז קיצור, בקומה הזאת אנחנו עושים חדרים. אז חדר... למה שמתי תורג' על החלון? אז נשים פה תורג' כאן. נשים כזה וילונות תורג'ים. כמה הרבה תורג'ים! תורג'ים! אז נשים פה את החדר הראשון. זה יהיה כזה חצוי לשניים. טוב, חדר אחד נאלץ שיהיה לו חלון אחד. די כבר ויליג'ר מהר. מה זה? לא רוצה לכתוב למשו. אין חר שנשים פה חלון. קונדונדונדון, שתפי לי לג'נדני בקטנה. הנה אחד שקצה שגמרי, אויה! קלאש רויאל תפס מקום גדול. זה נדוני בון. טוב, ספרייה תמונה. אוקיי, אז מיטה, ספרייה, ותמונה. טוב, זה חדר אחד. נעשה פה שלט שנזכור. לא, מה שמתי עכשיו תמונה? איפה שלט? איפה שלט? כן, הנה. שלט. אחד. טוב, זה חדר מספר אחד. נעשה גם פה. אחד. עכשיו בואו נעשה את חדר מספר 2, שזה חדר יותר קטן מהחדר הקודם. טוב, אז כפי שאמרנו, מיטה אמרתי, מיטה, ספרייה, תמונה. רגע, תמונה. לא, זאת
לי את התמונה. יופי, הנה כזאת. אז בואו נעשה חדר מספר 2. איזה יפה זה יצא. נכון? יצא חדר יפה. עשינו דווקא יפה, לא? כאילו זה נראה באמת כזה בית מלון. אין חדר שאין לו חלון. לא עשינו פה את החלון. לא עשינו פה חלון. אני אחזור לכם שאני אגמור. רק לפני שאני אגמור את החלון, רציתי להראות לכם. הנה זומבים מתחבקים. וואי, איזה מרגש. סתם זה. סיימתי את החלון. לא מעניין אותנו זומבי מתחבקים. איזה חדר יהיה? החדר זה יהיה חדר מספר 3. תמחאו כפיים. אז חזרתי לכם, סבתא שלי דיברה בסרטון כמו שאתם שומעים. אז סבתא שלי עכשיו תגיד לכם שלום. שלום. יופי. אז סבתא, יותר לא להפריע, בסדר? טוב, עכשיו בואו ניכנס לחדר. קודם כל בואו נעשה את השלט. יהיו חדר מספר 3 יצא דווקא חדר יפה. 3. לא! חדר 3 יצא חדר יפה. טוב, אז ספרייה. ומה שכחנו? שוב פעם אני שוכח את זה. תמונה. יום! יצאה תמונה אהובה עליי. שלד. יום, נו איפה שלד? הנה, טוב, מספיק כזאת. תרמידי כזה. עכשיו, חדר קטן. חדר מספר 4. ראיתם, זה יצא חדר גדול, חדר קטן. Let's go.
בראש. Clash Royale דווקא. עכשיו אנחנו בונים חדר 3, החדר השלישי. איך נעשה אותו? טוב ככה. היי, בדיוק כפי שרציתי. ככה? ככה. אוקיי, יצא חדר... זה חדר 4. עכשיו אנחנו... גם זה יצא חדר דווקא יפה. חדר מלכותי. חדרים מלכותיים יש במלון שלנו. במלוננו. טוב. ספרייה ותמונה. לא שלט. ספרייה. פום פום פום. די ויליג'ר, אני ארוג אותך בסוף. אתה תפריע יופי, הנה. תפריע לנחים. לא שמתי דודג'ים. איזה מטומטם אני, נכון? תגידו שאני מטומטם. תגידו. אני מאפשר לכם. סתם אני לא. יאללה, נשים גם בזה דודג'ים. איזה מלון יפה יש לנו. בלילה, תקשיבו, בלילה נבדוק את כל החדרים שמוארים. טוב, זה מואר. וגם זה מואר. עכשיו בואו נמשיך לקומה האחרונה. אני אחזור לכם שאני אסיים את הכל מההתחלה. אז נזכרתי, פה אנחנו לא ממש נצטרך חלונות, כי זאתי תהיה הבריכה. פה אנחנו עושים את הבריכה בעצם. פה אנחנו עושים את הבריכה. אני גומר. אז פה אנחנו נעשה את הבריכה. אז אני אחזור לכם שאני אסיים אותה. אז חזרתי אליכם. אז זאתי תהיה הבריכה, מה שאני ממלא אותה עכשיו במים. זאת תהיה הבריכת שחייה שלנו. בריכה די קטנה. בכלל לא נפלת, אבל מה לעשות? יופי, איזה מזל. טוב, זה בריכה א', וזה ג'קוזי קטן. האמת היא שהוא יותר גדול מהבריכה, אני חושב. לא, כאילו. טוב, אז הנה עשינו את זה. אז בואו נעשה את המדרגות. רגע שאנחנו יוצאים, צריך קצת מקום. למה שמנו פה אבן? יו. אז אני אחזור לכם שאני עושה את כל הגג ואת הכל. אז הנה חברים, חזרתי לכם. וזאתי הבריכה.
זאתי הבריכה, וזה הג'קוזי, אז בואו נשים שלט. ג'קוזי, לא ככה. בריכה, לא ככה. ככה. בריכה. כן, אז כן חברים, כאן אני מסיים את הסרטון, כי סיימנו את המלון. סיימנו את המלון, והסרטון הזה לקח חצי שעה, כמעט חצי שעה, 31 דקות. אז הנה, זה בית המלון, ובואו נעשה את השביל לסיום. אנחנו חייבים לעשות את זה מהר. זה כבר חצי שעה. כבר חצי שעה חברים, אתם קולטים זאת? אף פעם לא עשיתי סרטון כזה. וזאת אולי פעם האחרונה שאני אעשה סרטון כל כך ארוך. אולי היום אני אעשה עוד אחד כזה? אולי כן, אולי לא. אבל לא בטוח שכל יום אני אעשה סרטון כל כך ארוך. כי זה כבר יצא מעבר שימוש. אצלם לא עושה סרטונים כל כך ארוכים, וזאת הפעם הראשונה שאני עושה סרטון כל כך ארוך. רגע, איפה הדלת? אוי ויי, נו. כבר 33 דקות, איך הזמן טס, חברים. הסרטון הזה ייקח 34 דקות, אני חושב. עוד חבר שלי מגיע. ו3, 2, 1, סיימתי. אבל כן חברים, כאן נסיים את הסרטון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אז הנה העיר שלנו, זה רק רציתי להראות לכם. זה הבית מלון, זה הבית כלב, זה הבית מתחת לאדמה, זה הגן חיות. הבית מלון, עשינו את זה רחוק. וזה הים. אומייגאד. חשבתי על רעיון אדיר שאני עושה עכשיו עם פלט. תודה על הים הזה, תודה. אין. מהים הזה אני הופך אותו מהיום לכנרת. רגע, אני מקווה שהמים לא עמוקים כל כך שאני יכול לעשות תחתית. פאק. טוב, המים עמוקים, אבל נשאיר את זה ככה. נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.